הנה חמש עובדות על חני נחמיאס. היא נולדה בדיוק באותו יום כמו צ'רלי צ'פלין. נכון. היא פעם הצטלמה בעירום לסרט. נכון. היא הנדסאית בניין מוסמכת. אבסולוטלי. היא הופיעה עד היום ב-57 קלטות ילדים. ועוד ידה נטויה. ויש לה ג'יפ. נכון. שלום לך, נחמיאס. שלום לך, יאיר לפיד. ביום שישי הקרוב אני מתחיל ישר עם הניוז. ביום שישי הקרוב תתחיל התוכנית שלך, החדשה, בערוץ 2, ביום שישי בערב, בפריים טיים, ששם, אני חושב שבפעם ראשונה את גם מראיינת, את מנחה על כל ה... אוקיי, חני נחמיאס מגיעה לתוכניתה של חני נחמיאס, ביום שישי מתיישבת, מה חני נחמיאס שואלת אותה שאלה הראשונה? מה ששואלים אותי תמיד, כי אין מקוריות. מאיפה האנרגיות האלה? אוקיי, מה היא עונה לה? היא עונה לה שזה בילטין, שזה משהו שנולד, שלא עובדים עליו, שלא מחליפים בטריות, שזה פשוט משהו שהוא חלק ממני, ואני לא עושה בשבילו שום דבר מיוחד. כאילו, זה מתנצל? זה לא מתנצל, זה רק קצת נוח, כי אני חושב שאנשים שעם המון אנרגיה ועם איזו חייכנות מתמדת, ועד בן אדם עם חייכנות מתמדת, תמיד מכסים משהו. אני מודה. מודה. כן, בוודאי. חוסר מנוחה. עכשיו, חוסר מנוחה זה משהו שקשור בעצבים מרוטים. אוקיי. הנה, עכשיו אנחנו חופרים קצת. עצבים מרוטים? אוי, לא לקחתי את הכדור, יש לך את זה. לא, אני בן אדם אנרגטי, ואני בן אדם, לא הייתי אומרת עצבנית. אני לא רגועה, אבל אני בהחלט לא עצבנית, אני חסרת מנוחה. נכון, זה באמצע? אני פעם עמדתי באיזה פינת רחוב, לא יודע אם סיפרתי לך את זה אי פעם, באיזה פינת רחוב בתל אביב, ועבר אותי מה שברגע הראשון נראה כמו מטוס קונקורד בשיא מהירותו, ואחרי זה היית... ראית שיש לו מספר. כן, את באוטו, ואז אני רשום לי במוח שאת לא בן הנורא הגוע. אני נוהגת מאוד מהר, אבל בטוח. הבנתי. מה יהיה בתוכנית החדשה שלי? התוכנית החדשה היא תוכנית בידור שיש בה רעיונות, אם לדייק. התוכנית היא ממלכתית, הייתי אומרת, 50 שנה למדינת ישראל, זה טייטל נורא מחייב. זה משהו שקרה לערוץ 2, שהם פתאום עכשיו הממלכתיים, נכון? אני חושבת שכן, ואני נורא מאושרת על זה, כי אני, אם הייתי יכולה לקחת את הממלכתי ואת המסחרי ולמזג אותם ככה, להוריד כמה שעשוענים ולתת כמה תוכניות עם קצת עומק, אז אני חושבת שהיינו מגיעים למשהו אולטימטיבי. אוקיי. ובתוכנית הזאת יש ניסיון כזה שאני חושבת שדי מוצלח, זאת אומרת, לא מידע על... טיבה או הגנת אולופיה. 50 שנה, הרגעים הגדולים של המוזיקה. פסטיבלים בעיקר, פסטיבלי הזמר, פסטיבלי ילדים, קדמי אירוויזיון, עם הרבה אטרקציות, ייחודים של להקות שהיו ואינם עוד. את מאוד אוהבת לשיר, אבל אף פעם לא היית זמרת במובן הרגיל של המילה. לא הוצאתי תקליט. לא הוצאת תקליט. כן. אבל ובצדק, קרחת פה לפני שבוע את ריטה. כן. היא זמרת. היא זמרת. כן, היא צריכה לשיר. אני שחקנית ששרה. ובתור שחקנית ששרה אני מרגישה מאוד נוח, כי קודם כל אני לא צריכה להתנצל אם אני לא שרה מספיק יפה כמו ריקי גל או ריטה. ומצד שני, בתור שחקנית, הם אומרים, בואה, את שרה. אז תמיד זה נשמע, זאת אומרת, זה יוצא דופן. כאילו, שחקנית ששרה מספיק טוב. בתוכנית הזאת, דרך אגב, אני שרה מעט מאוד. אני באמת כמעט רק מראיינת. להוציא ככה חיבורים ייחודיים ונורא מדליקים שעשינו למשל תוכנית על מחזות זמר, ומכיוון שבתור שחקנית של מחזות זמר היה לי תמיד חלום לעשות את ליזה דוליטל, אז נתנו לי פרופסור אינגס כמו דודו טופז. זה היה מדליק. וכמובן שיש לנו פה במקרה את הקטע הזה בדיוק. במקרה, הכינותם מבעוד מועד. הכינונו מבעוד מועד, בואו נראה את הקטע. ירד בדרום ספרד הערב. שוב. ספרד ירד בדרום ספרד הערב. היא מדברת, היא מדברת. ברד ירד בדרום ספרד הערב. ממש כמו גברת, ממש כמו גברת. עכשיו שנית השם ירד. הברד, הברד. ואיפה ירד? ספרד, נכון, ספרד. ברד ירד, ירד, ספרד הערב.
מישהו אמר לי שזה תפקיד שהוא כל החיים חלם לעשות דודו. דודו, כן. ואם תשאל אותי זה טייפ קאסטינג, זאת אומרת, נכון, המשפט הראשון שהוא אומר שם זה, אני רווק, מושבע וכנראה כבר ישאר כזה. זה לא מולבש, דודו. מולבש, אגב, זה לדעתי הפעם הראשונה, שאני או סמלה. מישהו ראה אותך עם סמלה. האמת, ותתרגזו טוב, כי זה לא יחזור. כן? כן, אני ממש בת בן, זאת אומרת, אני בעצם בן. אני ילדה שלא הייתה לך חצאית או סמלה אחת בארון, שהתבגרה לתוך אותו מצב ומאושרת כך. זה, אבל תראי, זה אומר שיש אגפים שלמים בנשיות, שאת אומרת, זה לא, תודה. זאת אומרת... אני לא חושבת שנשיות זה חצאית קוקטית ורגליים שזופות עם עקב דק מלק. תמשיך לתאר ואני אגיד לה, כאילו... אני חושבת שנשיות זה רוח, זה חום, זה נועם, זה אימהות. אני אימא נהדרת בג'ינס. כן, אין לי שום ספק. אני גם מכיר מאוד טוב קלטות ילדים שלך מהילדים שלי. עדיין, אם אני יכול להישאר עוד רגע בנושא הנשיות, זה כזאת בחירה נוחה. זאת אומרת להגיד, תשמעו, אני לא במשחק של אנשים שמתחילות, או אנשים שזה, את עכשיו רווקה, אלמנה. אז עדיין זה להגיד, תשמעו, אני לא במשחק הזה, אני לא מתחרה. זה לא להתחרות במובן מסוים דף, וזה מפתיע, כי את אדם תחרותי. אני אדם תחרותי, אבל אני חושבת שאני מתחרה רק איפה שאני יכולה להצליח. ופה... את נורא לא מחמיאה לעצמך. לא, מה? אני נראית על הכיפק, אבל אני לא פצצה, ואני לא משדרת סקס, אף פעם לא ניסיתי. ובכלל לא מכרתי לוק, אלא אני חושבת, אישיות וכישרון. לא הלכתי. וכשראית את עצמך פתאום סמלה שחורה, כפפות וכן עקבים. בסדר, אני נהנית להתחפש, אבל פחות או יותר שם זה מסתיים. אגב, תראי, הדבר הזה של החצי ילדותיות, או הטומבוי, מה שאת כינית, שעבר בהמון הצגות, בהמון וידאוים, בהמון מקומות כאלה, מסתיר את זה שאת גם היית שחקנית מאוד רצינית, שחק חנוך לוין, עשית סוויניטו, עשית דברים נורא שנראים... תראה, אנחנו מדינה מאוד קטנה. כשהשתחררתי מלהקת הנחל, התברקתי מהר מאוד בשורות תיאטרון הקאמרי. ואני חושבת שזה בעצם היה בית הספר שלי למשחק, כי לא למדתי משחק אפילו שעה אחת בחיי בצורה מסודרת. כמו שאמרת, למדתי ארכיטקטורה, אבל למשחק לא הקדשתי בית ספר. אבל המורים שלי היו השחקנים הגדולים של הקאמרי, זה הרי חריפאי, אבנר חזקיהו, זיכרונו לברכה, טיקי דיין, מיקי ורשביאק וכו'. ועשיתי תיאטרון, עשיתי תיאטרון, ואפילו נתנו לי לשחק ביצ'יות. וילדות רעות, כן, מאוד. אחר כך יצא בלי סודות, ושודר פריים טיים כל כך הרבה, שמהר מהר שם אותי בתוך מגירה, ילדים, מתוקות, נעימות, והאמת שבשלב הזה הפסיקו לתת לי תפקידים כאלה. את נשמעת מתוסכלת טיפה. האמת שהייתה, אני לא מתחמקת מזה, הייתה לי תקופת תסכול, במיוחד כאשר עשיתי רק ילדים, והרגשתי שיש לי מה שנקרא חתיכה חסרה. מצד שני, אני חושבת שז'אנר המחזות הזמר קודם כל כיסה את החוסרים, ושנית הביא אותי בעצם לעמוד בפני קהל מאוד מגוון. צלילי המוזיקה הזאת הייתה הצגה שראו ילדים בני ארבע והסבא וסבתא שלהם. ובתוך זה, באיזה תקופה עשית את בובה, את הסרט שבו... את הסרט של בובה, היום היו נוטים לנסות תפקיד כזה? בואי נראה קטע קטן מהסרט. ונבין, למה לא היו נוטים לי היום? בואי נראה. היה פה אח שלו שאתם מחפשים. אני לא מכירה אותו! לא מכירה את מובה אפילו! אנחנו עצרנו, אל תדאגי. אני יודע מה את חושבת. עצרתם? אני מקווה. אני לא יודעת מכלום בחיי. אנחנו עצרנו כי זה נמשך הרבה יותר קשה ממה שראינו. והחלטנו לעשות, כי אמרנו, אולי ילדים שלך רואים, אז... ילדים שלי בטוח רואים. אז עצרנו קודם. זה בחירה נורא אגרסיבית של תפקיד. זאת בחירה מאוד אגרסיבית של תפקיד, ואני בהחלט חושבת שבשלב שבחרתי אותו, גיל 24, כשהכל עוד, הלוח היה די נקי, ולא הייתי, זאת אומרת, הקהל, הבמאי שבחר אותי לא היה, גם הקהל, לא היה מושפע מתדמיות שהוא היה כבר שבוי בהן, אז התפקיד הזה היה, זאת אומרת, הסצנה הזאת שהייתה לי קשה גם בקריאה, נלקחה אצלי בתור סצנה שהיא חלק מתפקיד גדול ומאוד מגוון ומאוד עשיר של דמות אחרת. ואני... אם היום היית צריכה לעשות את ההחלטה? ללא ספק לא הייתי עושה את זה. ללא ספק לא היית עושה את זה? אבל ממש. למה? כי היה לי מאוד קשה בסיכומו של דבר, גם הסצנה עצמה. השאירה לי צלקות לא רק על הגוף, אלא גם בנשמה. גם לא אהבתי לראות את זה על המסך. יש לי בעיה עם זה. של צניעות או של... של צניעות. של... כן, של צניעות. בלי בושה, כן. זאת אומרת להגיד, תשמעו. ממש כך. אני חושבת ש... כן? כן. לעניין למקלחת ולי או משהו כזה?
אני חושבת, כן. ואחרי זה, זאת אומרת, כל הבחירות שאחר כך הושפעו מלראות עצמך בתוך סיטואציה קשה כל כך, או... אני חושבת שאחר כך הלכתי על, על, על נטיית ליבי הטבעית, וזה ה... איפשהו ככה, אני לא מתביישת, באמצע. כמו שאמרתי, בלי פרובוקטיביות, כי אתה יכול לומר שמתחת הנועם והחום והחיוך בטח מסתתר איזה שד. תשמע, אם לא גילו אותו, 20 שנה אני כבר מצטלמת ומופיעה עם כל כך הרבה שחקנים, כל כך הרבה במאים. הוא היה בטח מצץ לו איפשהו, יוצא... כן. אני לא יודע אם שד, אבל ודאי שבתקופות מסוימות, וזה עצב. זאת אומרת, היה תקופות שראו אותך, את סמיילי, עם תפקידים חייכניים וילדותיים, ובאותה תקופה את טיפלת בבעל, אני לא יודע אם זו מילה שקשה מדי, שגסס. ואז השאלה, האם להיות הדמות החייכנית הזאת על הבמה, היה הבריחה או איזה סוג של הצגה שעשית כדי שתוכלי להמשיך הלאה? או שניהם? מה שהשאיר אותי שפויה. כן? כן. להיות כל כך הפוך ממה שהיית בבית? כן. הצורך להתאפר ולחייך ולהתלבש יפה ולשמח אנשים אחרים, עד כמה שזה נשמע מטורף, השאיר אותי שפויה. שמח אותך? זאת אומרת, איך זה קרה? היית על הבמה וחיית וגרמת להם לצחוק ואז שכחת לרגע? פשוט התעקשתי להמשיך לעבוד, גם בגלל שלא יכולתי לעשות הרבה, להיות ליד אדם חולה גוסס שאתה בעצם לא יכול להושיט לו עזרה, אתה חסר אונים לחלוטין, מותיר אותך מאוד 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 מרוקן ו... כעוס? קצת. תמיד יש איזו תחושה של כעס. כן. אני גם, אני ראיתי צילום שלו, היה כזה גדול ומאצ'ו לפני ה... היה איש גדול ויפה. מה בדיוק היה לו? היה חולה במחלת כלי דם, שקיצרה את חייו ואת אושרו. אני, תראי, את קודם כל תוכל לעצור אותי בכל רגע שבא לך, מותר לך. טוב. אני ממשיך לשאול, לא על זה כי זה באמת אישי מדי, אלא על היכולת, לתפקד בשני מישורים כל כך שונים. לילדים, עשית אותה הצגה שהבאת לבמה? לא ממש, כי בסיוע פסיכולוגי, של פסיכולוג, אני בחרתי לשתף אותם בחוויה המאוד קשה משתי סיבות. אחת, מכיוון שילד אסור שיישאר עם התחושה שאפשר היה לעשות משהו שלא נעשה, כדי שהתחושה שהמוות הייתה בעצם דבר יותר טוב מאשר אם היו... נותנים להמשיך, אם היו מאפשרים באמצעים לא טבעיים להמשיך לחיות. ואני חושבת שעם כל הכאב, זה היה אבא שלהם. והיו להם יותר מדי שנים לראות אותו כך מאשר אחרת, ואז לפחות הוא היה איתם. אנשים שיושבים עכשיו בבית מופתעים? זאת אומרת, הרי לא כולם זוכרים וזה, הם אומרים, היא לא כזאת? אתה יודע מה, בוא נאמר ככה. אני אף פעם לא דיברתי על זה, בטח לא בטלוויזיה, ותווית האלמנה בטח לא נראית לי, התווית שהייתי בוחרת. אני חושבת שנעצור כאן, בעיקר בשל העובדה שהפעמים שזה היה מרוח בעיתונים היו מאוד לא בשליטתי. כן. וזה... אז זה היה חיתות שמאוד הכעיס אותי. היום זה מאחוריי, זה כבר 4 שנים, ודי. בסדר, גמור. תשמעי, ישר, אני עכשיו צריך למצוא איזה דרך לעשות מעבר חד. יש לי פה 2 מעטפות. כן, יופי. טוב? מעטפות זה טוב? מעטפות זה דמיתו, זה בא עם כרטיס טיסה בשבילי. כן, לא בערוץ הזה. אנשים שיש להם, את יודעת, מעטפות סגורות, אנשים שאוהבים מעטפות סגורות, זה סוג מיוחד שבהם, אנחנו שאלנו 2 במאים שעבדתי איתם, הרבה, מה לדעתם התפקיד האולטימטיבי לחיים נחמיאס? אחד זה מי שביים את התוכנית החדשה שלך, צדי צרפתי. הוא אמר מרי פופינס. מה את יודעת? ואחד, אורי פסטו שעשה איתך את פיטר פן. אנחנו נשאיר את זה כאן, אני רוצה שבסוף התוכנית את תבחרי איזה מהמעטפות את פותחת. אגב, אני מוכן דבר אחד להגיד לך, זה 2 תשובות שונות. את צריכה, אל תבחרי עכשיו, לא, את לא יכולה לבחור את זה. אתה הורג את החתול, אתה יודע איזה סקרנית אני? זה מה שאני עושה לכל החתול שבא הנה בכל יום ויום. ככה אנחנו מתנהגים לחתולים שלנו. אגב, יש לך, אצלי בבית, אגב, יש קסטה שבה את כל הזמן מחמיאה לאיזה חתול על זה שהוא עשה פיפי בסיר, זה לפעמים,
לא מביך אותך כאן? העובדה שיש דור שלם של ילדים שביניהם, את הגורו של הפיפי והקקה? אני רוצה לומר לך שקודם כל, אם אני גורו זה בסדר גם אם זה בנושאים כאלה. ושנית, מה שכיף בקלטות וידאו האלה, שכל פעם הם מגדלות דור חדש. הבנתי, שעושה... כן, בלי לעשות כלום. שעושה בסיר או לא עושה בסיר. כמה זמן את חושבת שתוכלי, אם עכשיו, התחלנו את בשיחה בזה שדיברנו על זה שעכשיו את בפריים טיים, כמה זמן תוכלי לגשר על שתי הדמויות האלה? איזה שתי דמויות? המראיינת מיום שישי, כן, שזה איש חשוב, והאיש עושה דברים נחמדים לילדים, זה חלק מחינוכם. בוא אני אגיד לך משהו פעם אחת ולתמיד, לא לך, לכל העם. אני יודעת שזה נחשב בעיני הציבור פחות... נוצץ, אוקיי? אתה מופיע לילדים, זה כאילו ז'אנר קל. אני חושבת שאני הייתי מנפצת את האמירה הזאת, גם בשל העובדה שאני לא חושבת שיש הרבה שחקני תיאטרון נפלאים בארץ, שהיו יכולים להחזיק קהל של ילדים 50 דקות כמוני, או כמו אומנים אחרים שמופיעים בפני ילדים. וצריך לזכור שהרף סבלנות של ילדים בנוי אך ורק מהעניין שיש להם. הם לא מנועסים, והם לא מוחאים כפיים ככה, הם מבקשים פיפי, כשלא מעניין להם. אני יודע מה קורה לך כשאת עומדת מול קהל מנומס, כי אני חושב שהשחקן היחיד שפגשתי שפעם נרדם באמצע הצגה, במיטות משונות. וואי. נכון? נכון. איך זה קורה כזה? איך אפשר אדם שנמצא על במה יכול להירדם בעצם? אני אגיד לך, אני דיברנו על זה שאני ספידי גונזלס, וזה היה חג, אם אני לא טועה, חנוכה, ועשיתי איזה 3-4 הופעות באותו יום, וזאת הייתה הופעה חמישית מן הסתם, וההצגה הזאת הייתה עם 3 מיטות על הבמה, האמצעית הייתה שייכת לי, והיה שם קטע של 20 דקות שיש בחדר של זערירה החריפאי ואבנר חזקיהו סצנה מאוד ארוכה, שתמיד הייתי ככה שוכבת מהצד ומסתכלת עליהם וגועה מצחוק, ובאותו ערב פשוט נחרתי קלות. ואיך העירו אותך? כאילו היית צריכה לתת משפט ו... המשפט האחרון שהיה הקיו שלי נאמר 3 פעמים, ואז באו והשתעלו לי לתוך האוזן. הבנתי. יפה. אגב, אם כבר מדברים על פרטנרים, את ראית פעם את משחק התמונות שלנו? את יכולה להגיד לא, אני לא אלב. יש לי פה 3 תמונות של 3 אנשים מוכרים לכם היטב. חנוך רוזן יקירי. חנוך רוזן יקירך. מכונה רוזנת. זאב רווח. זאב רווח. ותמונה מופלאה במיוחד של תומי צפיר בעיניי. עכשיו אני רוצה להכיר לך 3 משפטים, בסדר? ואת תגידי, מי לדעתך אמר עלייך את זה? זה יהיה נורא קל. כן? מי אמר לדעתך עלייך את המשפט רכבת דוהרת טורבו? אוי, 3 היו יכולים לומר כזה דבר. את רואה שזה לא כל כך קל למשחקים שלנו? אתה יכול לתת לי 3 משפטים ואז אני בקלות? לא. רכבת דוהרת טורבו אמר טוביה. מי אמר את המשפט שברירית עם כוח סוס? וואו, זה באמת קשה. חשבתי זה יהיה הרבה יותר קל. שברירית עם כוח סוס. שים באמצע? כן, שים באמצע, זה עם חנוך. אוקיי. רווח לא אמר את זה. זה חנוך. כן. מי אמר את המשפט, את מבלבלת אותי? אני מחליפה את רגעי ודוהרת טורבו לפה, ושמה את מבלבלת אותי אצל טוביה. ובכן, בתור אחד שזה מאוד קל, לא פשוט טעית באיזה רמות שאי אפשר להסביר אותה. פשוט דבר נורא. רכבת דוהרת טורבו אמר, טוביה צפיר. כמו שאת, כן, כמו שבהתחלה ניחשת. את מבלבלת אותי, תסלחי לי, זה משפט מתוך פיטר פן. נכון. זה עובר הנה, והיא לכך שברירית עם כוח סוס, אמר לך זאב. כן, זאביק, אתה חושב עליי שאני שברירית? עם כוח סוס. טוב, אוקיי. אגב, פיטר פן... אבל אתה יודע, מי שאין לו מזל בקלפים, יש לו מזל באהבה. כן, זה נכון. לך היה תאונה בפיטר פן. הייתה לי תאונה קלה בפיטר פן. מה קרה? בינתיים יריצו, יראו אותך אפה, אז אנשים יבינו. כן, המעיף של חנוך רוזן העיף אותי באותה הצגה... קשה, שתיזכר לימים כהצגת התאונה. ואתה יודע, כשאתה מעיף גבר ששוקל 65 קילו, ואתה רגיל להעיף... זה פיטר פן, נכון? ואתה מעיף בדרך כלל בחורה ששוקלת 48 קילו. זה מה ששוקלת? זה מה ששקלתי. יש לי אצבעות ששוקלות ככה. אוקיי. בקיצור, הוא נתן מה שנקרא תנופה בשביל משקל של 65 קילו, ואני דהרתי לתוך התאורה. באמת? כן. זה היה מאוד מאוד מבהיל. זה כיף אבל לעוף. זה נורא קריפ אדיר. אני הייתי פה הצגה, אבל נורא נורא קריפ. אבל המעופה האחרונה האמיתי שלי זה הכיף הגדול של הטיסה, שעות הטיסה זה מאליסה.
שם אהבת. שם אהבתי, שם... זה משהו שאיכשהו בתחושה ובדרך שאת חוזרת, זה פתח המון דברים. על מעמדך, על כוכבותך, על... המעוף? לא, אליסה. אליסה? כן. אליסה, כן. אליסה זאת הצגה שאני חושבת ש... אני לא יודעת אם יש עוד בן אדם בארץ שכתבו מחזה ממש בשבילו, בראו מחזה ממש בשבילו. והאמת שפה צריך לתת את הקרדיט למנחם גולן, שאחרי שעשינו יחד את צלילי המוזיקה, פנה אליי וביקש לעשות את אליסה, ובעצם יזם וכתב, אחר כך איבד את אבי קורן וביים צדי צרפתי, שגם מביים את תוכנית הבידור ביום שישי. אמרנו את זה, אבל לא אכפת לי שנגיד מדי פעם צדי, כי אני אוהב אותו. גם אני, מאוד. מדי פעם נגיד לנו צדי כזה. נשאר שאלה ואז נגיד שנינו צדי ונמשיך. טוב. אוקיי. אז המחזה ממש נכתב עבורי, וזה... אני חושבת שזאת הייתה תחושה של עונג אמיתי. כן, של סוג של ניצחון. כן, זה גדול. אני רוצה לעשות לך שאלון. אני שואל אותך 10 שאלות, את צריכה לענות בלי לחשוב. אבל ממש, זום, כאילו, את יודעת, כמו אסוציאציות חופשיות. קודם הזכרת שהיית בטיפול, נכון? אז את יודעת מה זה, עשית את זה. אני מכירה, כן. עשית את זה, ורורשך, והכל עשית. אוקיי, מה גורם לך להתבייש? מה גורם להתבייש? מה גורם לך? פליטות פה. אוקיי. על מה יותר קל לך לענות? מה הגובה שלך, מה המשקל שלך ומה הגיל שלך? מה הגובה שלי? אוקיי, מה הגובה שלך? 1.60 מטר, בול עם התמתחות קלה. איזה תכונה את מחפשת בבן זוג? אמונה. אמון. אמון. יושב, כן. מה מפחיד אותך? ג'וקים. ג'וקים! בפוביה. מה את אומרת? מישהו אמר לי את זה, והייתי בגן הזואולוגי. לא נכון, די. זה מפלסטיק, באמת, זה מפלסטיק, זה סתם. אסור לעשות לי את זה, אתם לא נורמליים. אוקיי. מה תמיד? הייתי צריכה לחשוב שלא תזיק אמיתי כזה, אבל זה... לא, לא, פשוט. בבקשה, את יכולה להביא את זה לתום. מה תמיד ישבור לך דיאטה? מה תמיד ישבור להתפגר? עכשיו אני לא יכולה לדבר, אתה לא נורמלי. מדבר עם בן אדם שגם טיפול של שנים לא יוציא אותו מזה, וזה עוד עומד פה הגביע. אנחנו נבקש שיקחו את זה. מה ישבור לי את הדיאטה? מים? לא יודעת, כן, עדיף. שתי. בטח לא מתוקים, ספגטי. ספגטי, אוקיי. מה הדבר שאת הכי אוהבת בעצמך? את שנינותי. יפה. מה את הכי שונאת בעצמך? את חוסר הסבלנות שלי. מול איזה פרטנר היית רוצה לשחק? מולך. אוי, מקסים, באמת? זה רק כי אני יושב פה. מה מצחיק אותך? אנשים נופלים. מחליקים, כן. אני נורא לא נעים, אני פשוט מתגלגל, אני לא יכולה להתאפק שעות. אני נזכרת וגועה. מה יגרום לך להעיף סתירה? מעט מאוד דברים, מעט מאוד דברים, אתה יודע מה? אם היו חותכים אותי בכביש בצורה, עשיתי את זה פעם. אז מה? לא החטפתי סתירה, אבל הייתי בדרך. הבנתי. כן, כן. על הכביש. נשמע מפחיד למדי. תגידי, נושא שככה סקרן אותי, כי אתמול היה פה דרי בתוכנית, דיברנו על זה, ונזכרתי, הכי חוזר בתשובה, נכון? הכי חוזר בתשובה, כן. איך זה לך? איך זה לי? קודם כל אני מאושרת כי אני רואה שהוא נורא מאושר. שנית, אני גם לא חושבת שזה נורא מפתיע שהוא חוזר בתשובה. בגלל הבית, בגלל החינוך שקיבלנו. זאת אומרת, זה לא נורא נורא שוק. זה לא איזו... יכול לקרות לך? כן. כן? כן. את כזאת, זאת אומרת, שאם יבואו וישבו עוד מספיק זמן, אני רוצה, מקווה שאני לא משגר איזה גדוד. מהסיבה שאני לא סומכת על ה... כושר עמידות שלי, לא הייתי מגיעה למקומות שמדברים. לעומת זאת, אני מנשקת מזוזות כפייתית, ואני מאמינה. אני צמה ביום כיפור, אני הולכת לבית הכנסת בחגים, אני שומרת על המסורת אצל הילדים, אנחנו רואים קידוש אצל ההורים שלי כל שבת. זה מוכרח, זה שמפחיד אותך שאם תסתובבי יותר מדי קרוב לזה, תחזרי בתשובה, מוכרח להיות תוצאה של איזשהו סוג של חוסר ביטחון נורא גדול. לא, אני פשוט חושבת שאני מועדת. זה לא חוסר ביטחון. אלא. יש בדעת הרבה מאוד קסם. הרבה מאוד קסם. אני גם לוקחת בחשבון שאם כל כך הרבה אנשים שהיו פעם איפה שאתה ואני מכירים את מנעמי החיים, מכירים את כל מה שחיי הלילה והמתירנות והחופש המוחלט יכולים להציע, בכל זאת נשבים בתוך לימודים, טהורה, אמונה, יש שם. אני חושב שזה, תראי, לאנשים, על עצמי, אני יודע, אני יכול לדבר עלייך, לאנשים כמוך, אני חושב שהפיתוי הוא הגעגוע לסדר. זאת אומרת, את עושה היום הפקה,
את אומרת, אני אפתח ביום ראשון עיתונים, לך תדע מה יגידו עליי, אני מספיק איזה שניים שהלכו לעשות פיפי בדיוק שצלצלו מהרייטינג, וכבר אני נחשבת לכישלון, ואני לא יודעת מה אני אעשה שנה הבאה, ואת מייצגת סדר, אז אולי זה משם. ומכיוון שאני מרגישה שהחיים שלי מאוד מסודרים עכשיו, אני כנראה לא אגיע, ממש. איך זה שהחיים שלי מסודרים עכשיו? החיים שלי מסודרים מעצם העובדה שה... בעצם הדבר הכי קשה שהיה לי בחיים, לצערי, לא קיים יותר. לצערי, ו... ויש בזה הקלה, תמיד. יש בזה הקלה, יש בזה הקלה. הם מסודרים מכיוון שאני עושה בדיוק את מה שהייתי רוצה ואוהבת. הם מסודרים כי אני מסודרת כלכלית. יפה מאוד. ומייסר אצבעות. אני נורא גאה בך שאמרת את זה, כי את יודעת, בארץ עוד יש איזו שארית סוציאליסטית של אנשים שאומרים, לא, לא, זה גרושים אני מרוויח, זה פשוט... טוב, אני לא בשביל לקנות מטוס פרטי, אבל אני חושבת שאני מאוד גאה בזה שעשיתי את הכל, מה שנקרא, by my own. ותוך כדי זה גידלתי ילדים. כן. זה, אבל כדי שאף אחד לא חושב שאת מושלמת, אז מישהו אמר לי שהציטוט המדויק, היא מבשלת כל כך רע שהיא שורפת סלט. זה בעלי המנוח אמר עליי. הוא אמר עליי. והוא צדק, אני שורפת סלט. זה יפה. אני לא מנסה אפילו לבשל, אני גם לא מנסה לעשות כל מה שקשור בעבודות בית, מטבח וכולי. מכיוון שאפשר וצריך... לא אותך גם. תשע את קריירה מצליחה, אין שום סיבה בעולם. אורי פסטר או צדי צרפתי? צדי. צדי צרפתי. את, בבקשה. לעולם לא תדעי מה פסטר אמר. אני אצלצל אליו עוד הערב. לייזה דוליטל, אמרתי על עצמי את זה. נכון, אמרתי את זה על עצמי. אני יכול להגיד לך? לא, אני לא אגיד לך. בשום אופן אני לא אגיד לך. תשמעי, יום שישי, היית בטח הרוסה מזה שביום שישי שעבר, זה היה אמור להיות משודר ביום שישי שעבר בגלל הפיגועים, לא שידרו. כן, אבל כזאת מדינה. כן, כן. מדינתנו הקטנה. יש איזו תחושה. שמחה ועצב תמיד ביחד. ואני מקווה שביום שישי... לא יקרה כלום. כן, ויהיה שקט. מלחיץ אותך? מלחיץ אותי מאוד, אבל לא בגלל התוכנית, מלחיץ אותי להיות... שידור ראשון מלחיץ אותם? כן, מלחיץ אותי מאוד. כמו איזה פרמירה, של מה? כמו הפרמירה של צלילי המוזיקה? כי בהחלט זו הייתה פעם ראשונה שהרגשתי שכזה כובד יושב לי על הכתפיים. נכון, את אוהבת סאברס? מאוד! תביאו סאברס, הבאנו לך סאברס, כי הבאנו לך סאברס, כי ידענו שאתה אמרנו סוף שידור. אני מקווה שזה הנה זה. שמה, איפה סאברס? זכרתי שיש סאברס. איזה יופי. קחי סאברס. ואפילו מקולף יש אחד. יש מקולף, הנה מפיות. אני צריך להתחלק בו. אני לא אוהב סאברס. באמת? מאוד בקלות זה הולך לך. זה הכי טעים שיש. אני לא אוהב סאברס. אבל אחרי שיחה כל כך פמיניסטית כמו שהייתה, אני חייב להגיד שנשים אוכלות פרי, זה בערך הדבר הכי מדהים לעיניים. כאילו, אני חייב לקלקל עם איזה מצ'ואיזם בסיום. אבל אני מותר. מה את רוצה לשחק מולי? אני שחקן היום. אם היית מתנדב להיות פרופסור ריגס, הייתה לי בעיה. אה, באמת? כן. תשמעי, אני רוצה להגיד לך, אל תאמיני לסרטים. הוא מכיר אותי, הוא אומר...